ניכנס. תודה. טוב, אנחנו מתחילים בחלק השני של התוכנית. סליחה. אתה יכול לסגור את הדלת, אסף? ישי. תודה. יופי. אנחנו מתחילים, אנחנו פותחים את החלק השני של התוכנית עכשיו. אנחנו פותחים את החלק השני של התוכנית עם ההרצאה של ציפי קרן לרר. ציפי היא ביולוגית וגם עורכת דין בהשכלתה, והיא מנהלת את תחום מענקי המחקר והפיתוח בקומפיוג'ן מאז שנת 2003. ציפי מכהנת גם כ-Business Development Manager בקומפיוג'ן. במסגרת עבודתה בקומפיוג'ן צברה ציפי ניסיון עשיר בתחום מימון פרויקטי מחקר ופיתוח ממקורות מימון שונים, החל במדען הראשי, המשך באיחוד האירופי, בקרנות דו-לאומיות ועוד, והיא הקואורדינטור של פרויקט תוכנית שישית שמובילה החברה. הפרויקטים האלה הם פרויקטים מאוד מעניינים, אלה פרויקטים מאוד מגוונים באופי שלהם, וציפי תדבר עליהם. בבקשה ציפי. ערב טוב, ותודה רבה לאלה ולבועז שהזמינו אותי לכאן הערב. שומעים אותי? אוקיי, אז אני אשמח לחלוק איתכם את הניסיון שלי בקומפיוג'ן בכל התחום של מענקים. אני יודעת שאנחנו קצת כמה שנים קדימה עבור יזמים או אנשים שחושבים להיות יזמים, אבל באמת החלק הזה של הערב מדבר על שלב יותר מתקדם בחיים של חברה. אני קצת אספר לכם על קומפיוג'ן, כמה שצריך בשביל להבין את נושא המענקים אצלנו, ואחר כך אני אדבר על אסטרטגיית המענקים, ונתחיל. אז מי זו חברת קומפיוג'ן? זו חברה שהתחילה כחברת חממה בשנת 93, ובשנת 2000 החלה להיסחר בנאסדק. זו חברה שהתחילה כחברת הארדוור, והתפתחה לחברת סופטוור, ובעצם יצרה תוכנות שחוזות את הטרנסקריפטום הכי מדויק לדעתנו ואת הפרוטאום הכי מדויק לדעתנו, והסופטוור הזה נמכר לחברות ענק כמו פייזר ונוברטיס ואבוט. אבל המודל של הביו-אינפורמטיקה לא כל כך הצליח, ותכף אני אספר מה אנחנו עושים היום. החברה נמצאת בתל אביב ורוב העובדים הם אנשי R&D, ויש לחברה חברת בת אחת בשם אבוג'ין, שעושה את אותם דברים, אבל בתחום של אגביו. אז בעצם לפני 5 שנים בערך, החברה, כמו שאר חברות הביו-אינפורמטיקה בעולם, הבינה שהמודל של ביו-אינפורמטיקה לא כל כך מניב רווחים, ולכן המודל העסקי השתנה, וכיום בקומפיוג'ן משתמשים בתשתיות שנעשו במשך העשור האחרון, משתמשים במנועי גילוי ובכלים ביו-אינפורמטיים שפותחו בחברה, אבל הפעם הגילויים נעשים בתוך החברה, והמסחור הוא של מולקולות ושל ממצאים חדשים שהחברה מגלה. אז בעצם החברה מפתחת מודלים של חיזוי. יש בחברה צוותי מחקר ופיתוח מתחומים מגוונים, מצד אחד מתחום המדעים המדויקים, פיזיקה, מחשבים, מתמטיקה, ומצד שני מתחום הביולוגיה והרפואה. החברה בונה מנועי גילוי ובעזרתה מגלה אין סיליקו, כלומר על המחשב, חוזה קיומן של מולקולות שיכולות לשמש בעתיד או כתרופות או כסמנים דיאגנוסטיים, והחברה מפתחת את המולקולות האלה עד לשלב שבו היא יכולה למסחר אותו, וזה אומר גם לעשות ולידציה רטובה. יש לנו מעבדה ביולוגית, מה שנקרא אצלנו רטובה, יש אצלנו הבדל בין היבש לרטוב, אז יש לנו מעבדה ביולוגית רטובה כאן בתל אביב, והמודל העסקי הוא בעצם למסחר את הגילויים האלה, לעשות out licensing, לתת רישיון לשימוש בידע הזה,
לחברות בישראל, אבל מעט מאוד יכולות בישראל, יותר בעולם, על מנת שהן תמשכנה את הפיתוח עד שלב הייצור של התרופה או הקיט הדיאגנוסטי והמסחור שלו. כאשר הרעיון הוא בעצם לקבל את הרבניוז, לקבל את ההכנסות, גם ממיילסטון פיימנט, מתשלומים של אבני דרך, וגם מאחוזים בהכנסות מהמחירות. שהדבר הזה הוא בלתי אפשרי כאשר מוכרים כלי תוכנה. אף חברת פארמה גדולה לא נותנת לזהם במרכאות את הפייפליין שלה, בכך שהיא תצטרך לשלם אחוזים לאיזושהי חברה שמכרה לה איזושהי תוכנה שאולי עזרה ואולי לא עזרה, ולך תוכיח לגילוי של מולקולה חדשה בחברה הגדולה. אז עד כאן על קומפיוג'ן. כעיקרון, חברת קומפיוג'ן החליטה לקחת מענקים, ולמה לוקחים מענקים? וזה שלב שונה בעצם משלב של חברה שהיא ממש ממש בתחילת דרכה, כי רוצים לחלוק את הסיכון. אם לוקחים כסף מ-VC, אז בעצם הוא איזשהו שותף בחברה. אם לוקחים הלוואה מהבנק, אז צריך להחזיר אותה, לא משנה מה קרה. אבל אם לוקחים כסף ממענק, בעצם לפעמים לא צריך להחזיר, ואם צריך להחזיר, אז מחזירים רק כשמצליחים. כלומר, כשיש מוצר, והמוצר הזה מביא הכנסות, ואז צריך לשלם איזשהו אחוז די קטן מההכנסות האלה, עד שמשלימים את כל הסכום שקיבלת, או יותר, תלוי מאיפה לקחת את הכסף. כשבחברות ביוטק יותר בולט המצב, שגם אין ברירה. כיוון שחברות ביוטק, וזה ציטוט שלקחתי מסטנדרט אנד פור, רבות מהן נסחרות בבורסה, אבל כולן שורפות כסף, ומעטות מהן באמת מרוויחות. כאן שמתי בשקף בעצם את המענקים, בשורה התחתונה, מענקים שקיבלנו כמו שמופיעים באנימל ריפורט של קומפיוג'ן, אנחנו חברה ציבורית, אז הכל ידוע, ושמתי את זה כדי לקבל איזשהו סדר גודל, כמה כסף בכלל אפשר לקבל, חברה כמו קומפיוג'ן, שהיא חברה לא קטנה, בין מיליון ל2.5 מיליון דולר בשנה ממענקים, כשמדובר על פעילות R&D בסביבות 10 עד 12 מיליון דולר בשנה, משהו כזה. מה שעוד אפשר ללמוד מהשקף הזה, זה התנודתיות. אין פה איזושהי אחידות, זה לא הבטחת הכנסה של מיליון דולר בשנה או מה שזה לא יהיה, אלא אי אפשר לדעת מה יקרה. כל שנה והמלחמה המחודשת, מגישים בקשות, מקווים לקבל כסף, מקבלים, לא מקבלים, אי אפשר לדעת מראש את הכל. כעיקרון, אם אפשר לדבר על אסטרטגיה, אז דבר ראשון, אנחנו לא משנים את ה... את תוכנית המחקר והפיתוח שלנו בשביל לזכות באיזשהו מענק מסוים, אלא יש לנו איזושהי תוכנית, אנחנו נצמדים אליה, אנחנו עובדים איתה, ואם אנחנו מוצאים דרך לממן אותה בעזרת איזשהו גורם חיצוני, אז מצוין. אבל לא עושים שינוי בתוכנית כדי להתאים אותה לאיזשהו מענק שקיים איפשהו. דבר נוסף הוא צריך לזכור שזה אפורט מאוד גדול להגיש בקשה טובה למענק של סיכויי הגבוהים, והאפורט הזה הוא אפורט של זמן, הוא אפורט לפעמים של כסף שלוקחים יועץ חיצוני, ולכן צריך לשקול ברצינות, אם באמת רוצים להגיש את הבקשה, אותה עומדים להגיש, לבחור בקפידה את הגורם איתו רוצים לעבוד וממנו רוצים לקבל את המימון. זה גם אפורט בהגשה, וזה גם אפורט אחר כך במיינטננס, כי יש דוחות להגיש, וצריך להיות בקשר עם הגורם המממן, ולכן צריך לקחת את כל הדברים האלה בחשבון מראש. בנוסף, בחלק מהמענקים, יש מודל של מענקים שהוא עם שותף, אם זה למשל מגנטון של המדינה או מגנט או המאגדים הבינלאומיים, הקונסורציומים של האיחוד האירופי, צריך לבחור בקפידה את השותפים. לנו יצא לפחות פעם אחת שבחרנו שותף, הגשנו את הבקשה, השקענו את המאמץ, כתבנו, התאמצנו, הבקשה התקבלה, אבל השותף לא עשה את מה שחשבנו שהוא יעשה, ולכן בסופו של דבר לא יצא מזה שום דבר, הפסדנו זמן, הפסדנו כסף ולמדנו לפעם הבאה. ודבר נוסף, בין מענקים, יש מענקים שבהם צריך להחזיר את הכסף ויש מענקים שבהם לא צריך להחזיר את הכסף. למשל, באיחוד האירופי אין צורך להחזיר את הכסף, במגנטים בישראל לא צריך להחזיר את הכסף, אבל מענקי מדען ראשי, מחקר ופיתוח, כן. כשבאים לשקול להם לקחת מענק כזה או אחר, יש חשיבות לעובדה שצריך להחזיר את הכסף בסוף הדרך או לא, אבל בוא נגיד שהיינו שמחים להחזיר את הכסף, כיוון שזה אומר שהצלחנו. ובסופה של הדרך אנחנו בסך הכל מחזירים מספר אחוזים בודד בכל שנה, אבל המשמעות היא שהפרויקט הצליח ויש מוצר והוא בשוק, או לפחות יש תשלומי אבן דרך משמעותיים משותף. קומפיוג'ן עובדת עם המדען הראשי הרבה שנים,
אנחנו מגישים כל שנה בקשות למענק של מחקר ופיתוח, היינו שותפים במספר מגנטים וגם במספר מגנטונים. כעיקרון, אם מדברים על המדען הראשי, אז התחרות מאוד גבוהה, גם בגלל שהמימון, הכסף אבסולוטית אצל המדען הראשי, לצערנו בשנים האחרונות הסכומים הולכים וקטנים על אף המאבקים של לשכת המדען הראשי להשיג יותר כסף מהמדינה, אז התחרות גדולה יותר על כל שקל. מצד שני, אני מניחה שאתם יודעים שלפני מספר שנים היה שינוי בחוק המו"פ. בעבר אי אפשר היה להוציא IP מהמדינה, פרויקט שמומן על ידי המדען הראשי, אי אפשר היה להוציא את IP מחוץ למדינה. היום העניין הזה השתנה, חוק המו"פ תוקן לפני מספר שנים, ובאופן עקרוני אפשר להוציא את ה-IP בתנאים מסוימים, וזה פותח פתח לחברות נוספות שלא רצו לקחת קודם כספי מדען להגיש בקשות, ולכן התחרות גדלה אף יותר. והמדען הראשי, הפתרון, המדיניות שהוא בעצם מציג, היא לממן יותר חברות בפחות כסף. כלומר, אחוז ההצלחה בהגשת בקשות הוא גבוה יחסית, 60-80%, אבל אחוז המימון הולך וקטן, פעם היה בסביבות 50, ירד ל-30, היום בסביבות 17%, משהו כזה. נקודה נוספת חשובה ליושבים כאן, ביוטכנולוגיה זה תחום מועדף. בעבר כל תחום הביוטכנולוגיה זכה ל-2% מכלל התקציב של המדען הראשי, זה לא כל כך רחוק, בשנת 2002. בשנת 2005 כבר הייתה התקדמות והמספרים האלה עולים, ומתוך ההוגה הכללית של חלוקת כספי המדען, ביוטכנולוגיה תופסת נתח של, אני חושבת היום כבר מתקרב לשליש. אז המדען הראשי מקור של מענקים חשוב, משמעותי, לקחת או לא לקחת, תלוי מי אתם, מי החברה, מה המודל העסקי שלה ומה היא רוצה לעשות עם הכסף הזה. כעיקרון, הגיידליין הבסיסי זה, תגדירו את המודל העסקי שלכם ותחשבו אם הוא מדהים, אם הוא מתאים, גם אם הוא מדהים, אם הוא מתאים למודל של המדען הראשי. למשל, אם אתם חברת medical device שמתכננת לעשות את כל מה שהיא צריכה לעשות בארץ, כולל לייצר בארץ ורק אחר כך למכור את המוצר בחול, אז זה מודל שיכול להתאים למה שהמדען הראשי מחפש לממן. אבל אם אתם חברה שמעוניינת או מכוונת את עצמה לעשות M&A, שמישהו אחר יקנה אתכם וכל ה-IP יצא מהמדינה, אולי זה אפשרי, אבל זה קצת קשה, וגם המחיר יהיה גבוה, כי המדען הראשי הוא משתתף כאילו הוא משקיע בחברה. ולכן, אלה שני קצוות, בפנים יש הרבה אפור, ביניהם יש הרבה אפור, וכל אחד צריך לבחון מה המודל העסקי של החברה שלו, וככה לשקול אם הוא רוצה לקחת כספי מדען או לא רוצה לקחת כספי מדען. לדוגמה, בקומפיוג'ן, כשאנחנו מפתחים איזושהי תוכנה או איזשהו כלי חיזוי, וזה אומר לפתח אלגוריתמים, ואין לנו שום כוונה למסחר אותו או למכור אותו החוצה, אלא אנחנו משתמשים בו אין-האוס על מנת לגלות בעצמנו מולקולות, אין לנו שום בעיה לבקש כספי מדען, משום שאנחנו לא, אין לנו שום בעיה אחר כך, אנחנו לא הולכים למכור את ה-IP ולא לעשות עם זה שום דבר כלפי חוץ, ולכן אנחנו יכולים לקחת כספי מדען, התשלום על זה לא יהיה תשלום נורא. מצד שני, אם אנחנו למשל ממסחרים מולקולה שלנו בשלבי פיתוח כאלו או אחרים, נניח בפרקליניקה לאיזושהי חברה בחול, ברור שהמשך הפיתוח יעשה על ידי החברה, זו המטרה, זה המודל העסקי של קומפיג'ן ואנחנו מצהירים עליו, המשך הפיתוח יעשה בחול, וגם הייצור של תרופה, אם תהיה, כאשר תהיה, יעשה בחול, והמחירה תהיה בחול, ואנחנו מצהירים ואומרים את זה מראש, ולכן אנחנו משלמים מחיר מראש, כיוון שהמדען הראשי מעוניין לממן כמה שיותר דברים שנעשים בארץ, וייצור בחול זה משהו שהמדען הראשי לא אוהב לראות, ולכן הוא כנראה פוגע באחוז המימון שהוא נותן לפרויקט הזה לחברה. וזה דברים שצריך להגדיר אותם לעצמכם מראש, ובגישה הזו ללכת ולבדוק האם לקחת את כספי המדען, על איזה פרויקט, אלה השיקולים, חלק מהשיקולים שצריך לקחת מחשבון. קומפיוג'ן גם פעילה בתוכניות של האיחוד האירופי. התחלנו עם התחום הזה לפני מספר שנים, כיוון שהבנו שהתקציב של המדען הראשי בעצם הוא מוגבל, וחייבים להסתכל גם החוצה ולנסות לחשוב על מקורות מימון נוספים. זה אפורט להיכנס לזה וללמוד את התחום. אני מאוד ממליצה להשתמש ביועצים שמבינים, כי זו הדרך היותר קלה והיותר מהירה ללמוד ולהיכנס לתחום הזה. וכיום אנחנו בעצם שותפים בפרויקט אחד, פרויקט רייבוסיס, ומנהלים פרויקט שני, פרויקט סימאפ,
אלה פרויקטים גדולים, שיתוף פעולה של סביבות 8-9 קבוצות בכל אירופה ובישראל. אנחנו הקואורדינטור של אחד מהפרויקטים האלה, של סימאפ. מדובר בכסף יפה, ומצד שני, יש לזה גם הרבה עלויות, ואני קצת אפרט. בעיקרון, האיחוד האירופי מאוד רוצה לממן SMEs, מה שנקרא Small Medium Enterprises, אבל, ותכף אני אגיע גם לבעייתיות שיש מאחורי זה, אז האיחוד האירופי רוצה לממן SMEs, ואחוז התמיכה הוא מאוד גבוה, 75% זה המון. המדען הראשי, המקסימום של התמיכה זה 50%, ו-75% של האיחוד האירופי ו-50% של המדען הראשי, גם ממנו משווים 50 מול 50, זה ממש לא אותו דבר, כיוון שהאיחוד האירופי מכיר בהרבה מאוד הוצאות שהמדען הראשי לא מכיר. סתם לדוגמה, אחוז התקורה שהאיחוד האירופי מכיר הוא אחוז התקורה האמיתי שאפשר לחשב בחברה, לעומת אחוז תקורה קבוע ולא גבוה שהמדען הראשי יומן. לא צריך להחזיר את הכסף לאיחוד האירופי, המגבלות של ה-R&D לא חלות, כלומר אפשר להוציא IPN אם זה שום בעיה, וגם יש איזה מין הבטחה לזמן ארוך, משום שמדובר בפרויקטים שהם פרויקטים של מספר שנים, אז אם התחלת, אז כבר 3 שנים למשל בפרויקטים שלנו מובטח לך המימון. עלייה וקוץ בה מצד שני, חברה קטנה מתחייבת ל3 שנים של פרויקט שלא ברור לאן היא הולכת, לא בטוח שזאת הדרך הנכונה לממן את הפעילות שלה. דבר אחד שצריך להגיד על התחום הזה של האיחוד האירופי, מאוד בירוקרטי. המון עבודה מסביב לזה, אם כי הם מממנים את הנושא של האדמיניסטרציה ונותנים מימון למנג'מנט בשיעור של 100% מהעלויות, כך שאפשר לזכור בן אדם במיוחד בשביל זה, או לקחת חברת ייעוץ שתעזור לכם בעניין הזה. וזה תהליך מאוד ארוך, וזאת נקודה מאוד קשה, משום שחברה קטנטונת שרק מתחילה את דרכה לדעת מה היא תעשה עוד 3 ו-4 שנים ולהתחייב על זה, זה קצת קשה. יש לקומפיוג'ן גם פעילות עם תחומים אחרים, כמו קרן ברד, ניסיונות של ה-NIH וכו', אבל את הדברים החשובים אני חושבת שכבר ציינתי שעשויים לעזור לכם. בואו אז אפרט אחר כך יותר על כל מיני סוגים של מענקים. אני ממליצה לכם לבחור טוב את המענק שאתם הולכים לקחת, לבחור טוב את השותף או השותפים איתם אתם הולכים לעבוד, לשמור על המודל העסקי שלכם ולא לשנות אותו בגלל מענק כזה או אחר, כי זה די חיוני לחיי החברה. תודה. תודה רבה לציפי. קומפיוג'ן הוקמה על ידי בוגרי של מנסעד, אלי מינס, והיושב ראש שלה הוא חבר הנהלה של פורום מתי, מרטין דרסטב. הרצאה הבאה היא של בועז לנצמן, הוא בעצם המנכ"ל של סאנרייז. כבר 3 שנים, הצמיח את החברה בצורה מאוד יפה. לבועז יש תואר ראשון במנהל עסקים וכלכלה מהאוניברסיטה העברית בירושלים ו-MBA מאינסיאד. בתפקידיו הקודמים כמנכ"ל חדשנות ביוניליבר אירופה, שם היה אחראי ליזום וליווי פרויקטים לפיתוח מוצרים ושירותים חדשניים, וסמנכ"ל שיווק ומחירות ב-Pets and People, סטארט-אפ טכנולוגי שגייס כ$10 מיליון והגיע למחירות משמעותיות בצפון אמריקה. בועז ידבר על הנושא של גרנטים, מה כדאי לקחת, מתי ואיך. בבקשה בועז. ערב טוב, תודה רבה לכל מי שנשאר פה אחרי הארוחה, תודה רבה לפורום MIT, לצוות, לאלה, קייטרינג המצוין שחזר. מישהו שמע על Pets and People? אני אחזור אחד. מישהו שמע על Pets and People? Pets and People, החברה שעבדתי בה לפני סאנרייז. Pets and People זו חברה שפיתחה בית שימוש אוטומטי לחתולים. תמיד מעלה חיוך אצל אנשים ששומעים, זה לא כזה מצחיק. חברה מצוינת שהחליטה שהיא נכנסת לתעשייה טיפשה עם מוצרים חכמים ופותרת בעיות אמיתיות, ויש בעיה אמיתית לבעלי חתולים עם ארגזי חול איפה שהחתולים עושים את הצרכים. אז החברה יצאה לדרך אחרי ניתוח של לאן ללכת ואיך לעשות את זה. גייסה לאורך הדרך $10 מיליון ממשקיעים מאוד מאוד רציניים. משה מזרחי מסינרון, מי שמכיר, היה יושב ראש של החברה הזאת. והחברה, בגלל שהלך לה כל כך טוב, החליטה כמעט לגמרי להימנע ממענקי מו"פ. אז הפיתוח התקדם, לקח איזה 6 שנים, $10 מיליון, כמו שאמרתי, ובסופו של דבר החברה הגיעה לשוק
הגיעה לרשת, אני הייתי סמנכ"ל שיווק שם, הגיעה לרשת מספר 2 באמריקה בתחום הפץ, זה לא מהתחום שלכם, אבל בכל זאת, בתחום הפץ שנקראת פטקו. הייתה שם תקופה של הרבה זמן, ולא ממש, המוצר לא ממש המריא, הוא היה גם יקר, ואז אחרי הרבה מאמצים, סוף סוף החברה הצליחה להכניס מוצר לתוך ניסוי ב-25 חנויות של פטסמארט, שזה הרשת מספר 1 בארצות הברית לתחום הפץ. כשהמטרה של הניסוי היה לראות אם החברה, אם המוצר מצליח להימחר בקצב של יחידה לחודש, תוך 3 חודשים פר חנות. בחודש הראשון כבר בממוצע החברה מכרה יחידה וחצי לחנות, ופטסמארט החליטה שהיא רוצה לעשות בוסט-אפ מהיר, והזמינה כמות שמספיקה ל-100 חנויות. בשלב הזה, פט שהתקדמה כמה שנים ועשתה כמה סבבי גיוסים, הייתה במצב של, של, של מבנה הון די מורכב עם כל מיני בעלי מניות, כל אחד עם ההגנות שלו, ובשלב הזה חלק כבר התעייפו ולא הסכימו להשקיע יותר כסף, וחלק שנשאר, אם הם היו משקיעים לבד, היו די יוצאים מיובשים. אז פץ לא הצליחה לספק את הסחורה לפטסמארט, מהר מאוד היא לא הצליחה לספק את הסחורה לפטקו, ומהר מאוד החברה נסגרה. ופץ אנד פיפל לאורך כל הדרך נמנעה כמה שהיא יכלה מלקחת מענקי מו"פ. כחברת סטארט-אפ, במיוחד בתחום ביוטק וגם מדיקל דיווייס, יש הרבה אתגרים שעומדים בפניכם. יכול להיות שאתם לא תצליחו לפתח, יכול להיות שאתם תפתחו ואז מישהו אחר יפתח משהו מקביל ויתפוס לכם את השוק, או יכול להיות שאפילו תפתחו ולא יישאר לכם דלק כדי באמת לחדור לשוק. בזמן שאתם יכולים, בזמן שאתם באמצע הפיתוח, תיקחו מענקי מו"פ כמה שאתם יכולים מאלה שמתאימים לכם. זה כל הפרזנטציה שלי, הסלייד הזה, אז אני אדבר עליו. באופן כללי, אם אתם מסתכלים על ציר, על הציר האנכי, ככל שאתם עולים למעלה, כך שעולה שיעור המענק, ואם אתם מסתכלים על הציר האופקי, ככל שאתם הולכים ימינה, כך, ימינה? כן. כך החברה יותר מתקדמת. אני מניח שרובכם בסביבות הפרי-סיד-סיד, אבל בשאיפה תגיעו גם הלאה. ונתחיל אז מהדברים של הפרי-סיד. ולא יודע אם אמרתי, אבל באופן כללי, ככל ששיעור המענק יותר גבוה, כך סיכוי ההצלחה יותר נמוכים. חוץ מחממה ותנופה, אני מדבר על הבינלאומיים. אז נתחיל בתנופה. אם אתם יזמים בתחילת הדרך ואתם רוצים כסף ראשוני כדי לראות אם הרעיון שלכם שווה וכדאי להמשיך לפתח אותו, אז תנופה זה יכול להיות פתרון מצוין. מתנופה אפשר לקבל בערך 25,000 דולר פעמיים, זאת אומרת 50,000 דולר, ובכסף הזה מה שאפשר לעשות זה לפתח אף טיפוס, הוכחת התכנות, להשתמש בו יועצים כדי לבנות תוכנית עסקית, בדיקות רגולציה, דברים כאלה, כדי קצת להתקדם עם המוצר, ואז לראות אם אפשר לעניין או חממה, או שאפשר גם ישר לחממה, תכף אני אדבר על זה, או ללכת לאנג'לים, זה בדרך כלל מוקדם מדי בשביל קרנות הון סיכון. שיעור המענק, שיעור ההצלחה בתנופה נמוך מאוד, הרבה יותר נמוך למה שאנשים חושבים, הוא בסביבות ה-40%. אז צריך לעשות עבודה מאוד טובה, זה מקבל בדיקה רצינית של המדען הראשי, ואני אדבר על זה בהמשך, אבל גם מי שלוקח תנופה נמצא תחת חוק המו"פ. אז לא לחשוב שאם לקחתם תנופה ולא לקחתם מענק מדען אחר כך, זה פותר אתכם. מי שנוגע במדען, יש בו מדען. חממה. עוד אופציה למי שבתחילת דרכו ולא הצליח לגייס סכום משמעותי מאנג'לים, זה גם אלטרנטיבה למי שיכול לגייס סכום משמעותי מאנג'לים, כי היום לחממות יש הרבה ערך מוסף. חממה נותנת אפשרות, נותנת בדרך כלל סביבות $500,000, יש חממות שמשקיעות מעבר למה שהן חייבות, ויש חממות שנותנות יותר כסף כי הן חממות ביוטכנולוגיה, או שהן באזור מיוחד שמקבל יותר כסף, אבל סביב $500,000 זה מה שאפשר לצפות. חממה יכולה לתת ערך מוסף בהיבטים של פיתוח עסקי, של קישור לאנשי מפתח, של המשך סיוע בהשקעה אחרי היציאה מהחממה, של סידור האסטרטגיה, של בורד, הרבה מאוד אפשרויות שניתן לקבל מהחממה. בדרך כלל החממה תמורת $500,000 תיקח סביבות ה-40% מהאקוויטי של החברה. מה? עד שיפ. סליחה, ולא אמרתי, אתם מוזמנים לשאול שאלות תוך כדי הרצאה ולהפריע אם זה טעם טוב.
אז אפשר לקבל את הכסף הזה מהחממה. רוב החממות היום, חלק גדול מאוד מהם, אוהבות מוצרים של מדיקל דיווייס. מעט מאוד מהחממות אוהבות ביוטכנולוגיה, יש אולי שניים, אולי שלוש, זה הכל. אז מי שבחר בביוטכנולוגיה, המסלול יותר קשה. שאלות על חממות? אוקיי. נעבור למדען הראשי. המדען הראשי מסלול המו"פ התחרותי. המדען הראשי מחלק כל שנה סדר גודל של 1.3 מיליארד שח, ומתוך זה בערך 850 מיליון שקל, מחולקים דרך מענקי מו"פ במסלול המו"פ התחרותי. יש עוד מסלולים, גם תנופה זה מסלול, גם חממות זה מסלול, יש עוד כמה. אני פה מדבר רק על המסלולים הראשיים, יש כמה שלא כיסיתי. אז המדען מחלק את הכסף הזה, והכל ניתן בצורה תחרותית. אז נדבר שנייה על איך בודקים את התוכניות שהולכות למדען הראשי. המדען, כדי להגיש למדען צריך למלא טופס של 25 עמודים, זה הרבה יותר מורכב מלמלא טופס, אבל בסופו של דבר זה מה שמקבלים במדען, טופס של 25 עמודים. אחרי שמגיע הטופס, ממונה בודק לחברה, הבודקים מבינים עניין, בדרך כלל, אם זה ביוטכנולוגיה זה דוקטורים, אם זה מדיקל דיווייס זה לא בהכרח דוקטורים, אבל אנשים שבאו מהתחום, מהנדסים או אנשים מהתעשייה, מבינים עניין, וחוץ מזה שהם באים מהתעשייה, הם גם בודקים הרבה חברות מהתחום שלכם, כי הם מתמקצעים, אז אי אפשר לעבוד עליהם. והם באים, עושים בדיקה של כמה שעות, הכי קצר ששמעתי עליו היה שעתיים, הכי ארוך 12 שעות, ואז הם מגבשים איזושהי חוות דעת. בהגשה הראשונה בדרך כלל גם יהיה ראש תחום שיבדוק את החברה, זה בדיקה יותר קצרה, שעתיים, ואז הם הולכים לוועדה. בוועדה טיפוסית עולות משהו כמו 25 תוכניות. ה-25 תוכניות האלה דנים בכל התוכניות, דנים מאוד בקצרה, ואז מדרגים את התוכניות מהכי טובה להכי פחות טובה. אז מתוך התוכניות שדורגו, ה-3-4 הראשונות מקבלות שיעור מענק של 50%, ה-6-7 הבאות בתור מקבלות שיעור מענק של 40%, וה-6-7 הבאות בתור 30%, והשאר נפסלות. בסך הכל 20% אמרתי את זה בצורה אחרת, 20% מהאישורים של המדען ניתנים בשיעור מענק של 50%. והמדען הצהיר שביוטכנולוגיה זה תחום מועדף, אז לא כל חברות הביוטכנולוגיה מקבלות 50% חדשות. מה עוד? שיעורי ההצלחה, כמו שציפי אמרה, בהגשות למדען יחסית גבוהות, גבוהים, סדר גודל של 70%, כאשר המדען מנסה לשמור את זה גבוה, ואז הוא מקצץ בדברים אחרים. הוא מקצץ גם בגודל התקציב שהוא מאשר. בעבר הוא קיצץ 20% מהתקציב המוגש לזה שהוא אישר, היום זה לפעמים עובר את ה-50% בקיצוץ, ואם בעבר אוטומטית החברות היום מקבלות 50%, היום זה בין 30% ל-50%, כשהנפוץ זה 40%. השלכות חוק המו"פ בעיני היזם. אם אתם מקבלים את הכסף של המדען, לא הצהרתם על ייצור בחו"ל, ובסוף, סליחה, אתם מקבלים את הכסף של המדען, אתם משאירים את ה-IP בארץ ואתם משאירים את הייצור בארץ, אז בעצם קיבלתם הלוואה עם תנאי החזר מאוד מאוד נוחים, 3% מהמחירות, עם ריבית פריים פלוס 1%, מאוד מאוד נוח, בלי ביטחונות, בלי כלום. אם אתם מוציאים את הייצור ולא הצהרתם על זה מראש, אתם יכולים להצהיר מראש ואז פשוט תקבלו שיעור מענק של 30% כנראה במקום 30-50, לפחות על החלק הזה. אם אתם לא הצהרתם על זה מראש, אז ואתם תרצו לייצר בחו"ל, אז תקבלו קנס מהמדען, שזה אומר תצטרכו להחזיר בין אקסטרה 80% על הכסף שאתם חייבים ועד 200%. אם אתם מייצרים מעל 90% מהמוצר בחו"ל, למרות שלא הצהרתם, אז אתם תשלמו את ה-300%, את התוספת 200%. אם אתם עד 90%, אז זה יורד, זה 80%, אקסטרה 80%. זאת אומרת, גם אם אתם לא יודעים שאתם תייצרו בחו"ל, אבל אתם לא בטוחים שאתם תייצרו 100% בחו"ל, ונגיד בתוכנה זה עובד הרבה יותר קל ממדיקל דיווייס, אבל אם אתם משאירים מעל 10% מהייצור בארץ בכל מקרה, משהו חכם בתוך המוצר, אז אתם יכולים, אז זה לא בעיה ללכת על זה, כי מקסימום תצטרכו להחזיר 80%, וזה כמובן, אם הצלחתם למכור ואתם מייצרים בחו"ל, זה לא בטוח שזה יקרה. הנקודה הגדולה
בעיני יזמים זה מה קורה לגבי ה-IP. אם אנחנו ניקח מהמדען, אנחנו לא נוכל להוציא את הכסף החוצה, לא נוכל לעשות אקזיט, לא נוכל למכור את החברה, שזה סבך לנו את האקזיט. אנחנו בדקנו בשנתיים האחרונות, 2006-2007, כל החברות שעשו אקזיט וקיבלו כסף מהמדען, אפס מהם הוציאו את ה-IP החוצה. פשוט מאוד, רוב החברות הבינלאומיות כבר במצב של מרכז פיתוח בארץ. אם חברה בינלאומית קונה חברה ישראלית ומכניסה את הפיתוח לתוך המרכז פיתוח שלה, או לחילופין, היא מקימה מרכז פיתוח יחד עם הקנייה, אז בעצם אין פה הוצאת IP. ואחרי כמה שנים שהחברה הרוכשת תרצה להוציא את ה-IP, זה כבר לא בעיה של היזמים, וגם יש מסלול שמאפשר לה לעשות את זה. אז זה אחד. דבר שני, אם כבר אתם שברתם את הסטטיסטיקות, ואתם אלה שתמכרו את החברה וירצו להוציא לכם את ה-IP מיד, עכשיו, למה לא מוצאים את ה-IP? בגלל שאולי בביוטכנולוגיה פחות, אבל בדברים אחרים, מדיקל דיווייס יותר, ודברים אחרים אפילו יותר, מדיקל דיווייס, אבל זה גם רלוונטי, לרוב לא רק רוכשים את הפטנטים, רוכשים גם כן את הידע שנצבר בתוך הראשים של ההנהלה, והראשים של ההנהלה, אחרי שהם קיבלו צ'קים על האקזיט, לא כל כך פנויים לרוץ לסיליקון וואלי, או לאיפה ש... טוב, אני אתראה לזה לא סיליקון וואלי, איפה זה מדיקל דיווייס? בוסטון. לא כל כך פנויים לרוץ עם המשפחה לבוסטון, כי הם כבר סופרים את הכסף ונוח להם, אז הם רוצים להישאר בארץ, והחברה הרוכשת לא רוצה לאבד את הידע שיש אצלם בראש, זה לא רק IP, ולכן יש לה עניין, בלי קשר לחוק המו"פ, להשאיר בארץ את המשך הפיתוח. איפה עוד הייתי? הייתה עוד נקודה שרציתי להגיד. כן, אם בכל זאת אתם שוברים את הסטטיסטיקה ומוציאים את הידע ומוכרים את פסים אקזיט וסוגרים את הבסטה בארץ, אז בכל מקרה יש אפשרות לעשות מסע ומתן עם המדען. יש נוסחה עכשיו שמאפשרת להוציא את הידע, והנוסחה לא טובה, צריך לשפר אותה, אבל היא אמורה להיות בנויה ככה שמה שתשלמו למדען, אם אתם תעשו את האקזיט הזה, שווה למה שתשלמו למשקיע הוני שנכנס באותה נקודה. הנוסחה לא בדיוק עובדת, אני מקווה שהם מתקנים אותה, אנחנו דוחפים לתיקון שלה, לא רק אנחנו, הרבה גופים דוחפים לתיקון שלה, אבל בכל מקרה, גם אם זה יוצא ככה שזה יותר ממשקיע הוני, אפשר לעשות מסע ומתן עם המדען, וגם אם זה יוצא כמו משקיע הוני, אפשר לעשות מסע ומתן עם המדען. אנחנו יודעים שכל חברה שיש לה לשלם איזשהו כנס, בין אם זה להוצאת ייצור, בין אם זה משהו אחר, אנחנו לא מכירים חברה שהוציאה ידע, עשתה מסע ומתן עם המדען, אפשר לעשות מסע ומתן עם המדען, אנחנו במדינת ישראל. אני לא יודע. זה אחד שלא משלם את הכנס, אבל מרכז פיתוח, מרכז פיתוח... אז זה מפעל מאושר, זה לא בסקופ שלנו, אבל אני חושב שמרכז פיתוח גם יכול לקבל מענק מהמדען, למרות שאני, אין לנו לקוחות כאלה, אני לא מכיר כאלה, אבל אני חושב שמותר להם גם. כן. כן. הנוסחה עובדת ככה, סך הכל ההשקעות של המדען בחברה, חלקי סך הכל ההשקעות בחברה כולל המדען, כפול מחיר האקזיט, זאת אומרת היחס של הסכום שהושקע על ידי המדען חלקי סך ההשקעות, כפול מחיר האקזיט, זה מה שמגיע למדען, כאשר יש מנגנונים מעבר לאלה שאמרתי של קיצוץ הסכום שמגיע למדען, אחד מהם זה קיזוז התמלוגים שכבר שולמו, אם היו מחירות, ודבר נוסף, זה מה שחזי אמר עכשיו, מנגנון של פחת מואץ, שמתחיל 3 שנים אחרי שנגמרה התוכנית המו"פ, ונגמר אחרי 10 שנים, זאת אומרת, תוך 7 שנים מורידים את כל השווי של הכנס שצריך להחזיר למדען. עם חממות יש סידור מיוחד, בגלל מה שאתה אמרת, היה חברה שנקראת אומניבי, שעשתה אקזיט עוד מתוך החממה, אמיר עוד פה?
חנת אופקים, אמיר זיידמן היה אז, הוא פשוט היה פה קודם הולך. אז איזה מסו ככה אקזיט, והם עשו מסע ומתן עם המדען, והגיעו לאיזושהי נוסחה סבירה, ואני לא יודע מה הנוסחה עכשיו לחברות חממה, אבל יש משהו מיוחד עבורם. נמשיך. הסכמים דו-לאומיים. הסכמים דו-לאומיים זה האופנה עכשיו לא רק בארץ, גם בחול. במדינת ישראל כל שנה נוספים עוד איזה 5 הסכמים. יש כרגע משהו כמו 50 הסכמים כאלה. עם אוסטרליה, עם חלק מאוסטרליה, עם ארגנטינה, עם ארצות הברית, עם כמעט כל מקום שאפשר לחשוב עליו שעוסק במו"פ, גם עם סין, גם עם הודו. וזה דרך יותר טובה מלמסלול הרגיל של המדען הראשי, אם יש לכם את השיתוף פעולה. זה דרך יותר טובה משתי סיבות. א', כי יש רוח גבית, המדען מעוניין בשיתופי פעולה דו-לאומיים. אפשר לעשות את זה גם תלת-לאומיים דרך אגב, אם זה 3 חברות. זה אחד. ודבר שני, יש בדרך כלל פחות מגבלות על הייצור. זאת אומרת, אם עשיתם שיתוף עם חברה אודית, אז יכול מאוד להיות שתוכלו אחר כך לייצר באודו בלי שזה יעלה לכם כנס. אבל צריך לסדר את זה כמובן בהגשה. כן. שמעתם? הדס, שהיא מנהלת את קרן ויסטק, ישראל-אוסטרליה, אמרה שגם ה-IP יכול להיות shared, אז אין בעיה להוציא את הידע אם עושים דו-לאומי. אז זה לגבי ההסכמים הדו-לאומיים. חוץ מזה יש 5 קרנות שהן אוטונומיות, שנייה, אני תכף אגיע לך. קרן ברד, זה קרן ישראל לארה״ב, הקרן המפורסמת, קרן קוריל ישראל קוריאה, קרן סינגפור ישראל, קרן ברייטק ישראל בריטניה, וקרן סירד שזה ישראל קנדה. הקרנות אוטונומית, הכוונה היא שזה א', לא תחת חוק המו"פ, ב', המנגנון החלטה הוא בבורד נפרד, וג', יש להם תקציב משלהם. המענקים האלה ניתנים בשיעור מענק קבוע של 50%, שזה נחמד, כי אצל המדען רק 20% מהאישורים מגיעים ב-50%, ויש פחות מגבלות על הידע, על הייצור. אז אם יש שיתוף פעולה שיכול להיכנס עם אחד מהמדינות האלה, כי במדינות שאמרתי זה הקרן היחידה שיש, אין קרן ישראל אמריקה דרך המדען, יש רק ברד. אז אם יש שיתוף פעולה עם אחת מהמדינות, זה דרך מצוינת, וברד, אי אפשר לדבר על זה יותר מדי, היא קרן ממש מצוינת, עוזרת לחברות להתקדם, וגם כן יכולה להאיץ את התהליך המחירה של החברה הישראלית לחברה האמריקאית, או חשיפה בשוק האמריקאי. אם יש לכם משהו שיכול ללכת לברד, זה מאוד כדאי. שיעורי ההצלחה בברד מאוד גבוהים, וזה בגלל שיש ניפוי במהלך הכתיבה והבנייה של הבקשה, כי יש ליווי מאוד הדוק של המנהלים בברד. אבל אם כבר הגעתם לסוף והמנהלים בברד חיוביים לגבי ההגשה, זה סיכוי מאוד מאוד גבוה שתצליחו, וגודל המענק בברד הוא $1,000,000, לשתי החברות ביחד, שיכול להיות מחולק עד 65% לצד אחד. כאשר תנאי הכרחי בברד זה שהחברה האמריקאית תהיה עם מחירות של לפחות $30,000,000, נדמה לי שקצת הורידו את זה עכשיו, בתחום הרלוונטי שאליו הולך הפיתוח. אוקיי? כי הרעיון של ברד זה שבאמת יהיה דרך כניסה לחברות הישראליות הקטנות לתוך אמריקה. אתה שואל משהו? כן. כן, אתה צודק, אני שכחתי להגיד, אבל היות והמענקים של המדען הראשי ניתנים בשיעור מענק של 30-50%, אחד מהקריטריונים הכי חשובים בזכאות להגשה זה קיומו של מימון משלים. זאת אומרת, אם לא השגתם השקעה מאנג'ל או מקרן או מאיזושהי דרך אחרת, לא תוכלו לקבל את המענק, זו בדיקה שהמדען עושה, כי אם הוא מכסה רק 30-50% מההוצאות, הוא רוצה לראות שיש מאיפה לכסות את השאר. עוד משהו? מה זאת אומרת במקביל? אם זה ב-50%, אז כמעט, כי המדען מבין שיש גם כן הוצאות שיווק ופיתוח עסקי, וזה גם הוצאות. זאת אומרת, ככלל אצבע צריך להראות למדען 2/3 מהתקציב הפיתוח הכולל שיש בקופה.
שאלה טובה, כי זו נקודה שאני שכחתי. כמו שציפי דיברה, כמו שציפי תיארה, כדאי מאוד לעשות תכנון או אסטרטגיה של מענקי מו"פ לאורך זמן. זה אומר שאם יש לכם פיתוח שנמשך לאורך שנים, אז אתם יכולים לקחת חלק ממנו, להרוז אותו כתוכנית שמתאימה למדען, להגיש אותו עכשיו, עוד חלק שאתם רואים אותו בצד מתקדם, להרוז אותו בהמשך, לקחת אותו לברד נגיד אם יש שותף, עוד חלק שהוא יותר עתידני, שאתם חושבים על איזה משהו שהוא ממש אאוטר, אז לקחת אותו ל-FP7, להיכנס לאיזשהו קונסורסיום, צריך אני לדבר על זה, וככה לאורך שנים. וכמו שציפי הראתה, החברה יכולה לקבל הרבה כסף ממענקי מו"פ לאורך שנים, וזה אחד מהחלקים המאוד אטרקטיביים בזה, כי זה מקור מימון שהוא מתמשך, וככל שהחברה גדלה יותר עד נקודה מסוימת, אפשר לקבל יותר ויותר כסף. אני לא אוהב את זה, אבל יש חברות כמו טבע שמקבלת 25 מיליון שקל מהמדען, ECI שמקבלת 42 מיליון שקל מהמדען, אז אם תגיעו לזה, אולי גם אתם תיקחו וזה יעצבן אותי גם. סליחה, יש לי עוד 2 דקות, לא שמתי לב, אז אני ארוץ על השאר. FP7. FP7 זה קונסורציומים אירופיים, זו תוכנית אירופית, יש בה 50 מיליארד יורו, מתוך זה 6 מיליארד יורו מיועד לתחום ה-Health, זה אומר משהו כמו 800 מיליון יורו בשנה לתחום ה-Health. יש פעם או פעמיים בשנה קולות קוראים, זה אומר שהאיחוד האירופי אומר באיזה תחום הוא רוצה פיתוחים, ואז צריכים ליצור קונסורציומים. בדרך כלל מי שמוביל את הקונסורציום זה חברה גדולה, חברה אירופית, אבל יש שם מקום רב לחברות קטנות ולאקדמיה, אם יש פה מישהו מהאקדמיה, וזה מאוד אטרקטיבי, כמו שציפי אמרה, אפשר לקבל שם 75% פלוס תקורות, מה שאפקטיבית הופך לכמעט 100%, ויש שם הרבה אהדה ל-SME, Small Medium Enterprises, זה אומר שהקונסורציומים חייבים להראות שיש להם SMEs בתוך התקציב, ואפשר לצמוח שם מצירוף להובלה לאורך השנים. יש את הסיפור של Given Imaging, שהתחילה כחברה שהצטרפה לקונסורציום, ואחר כך היא הובילה קונסורציום, ולמעשה כל הקונסורציום היה בנוי סביב מה שהיא רצתה לפתח. זאת אומרת, כל השותפים בקונסורציום, בעצם במקום שהיא תשלם להם מהכיס, אירופה שילמה להם. וזה יצא איזה 3 מיליון יורו, זה נחמד. עוד 2 דברים בזריזות רבה. Private Foundation, שגם ציפי הזכירה בקצרה, ונעת שהזכירה בקצרה, שני הסוגים האלה נותנים 100%. קשים מאוד לחברות ישראליות, יותר קלים לחוקרים ישראלים, עוד יותר קלים כשיש שיתוף בין חברה ישראלית או חוקר ישראלי עם מוסד או חוקרים בארצות הברית, זאת אומרת שהחברה או המוסד הישראלי הוא קבלן משנה. באופן כללי, ב-NIH יש 3.5 מיליארד יורו, דולר, שמחולקים בשנה לתוכניות פיתוח. אפשר להתחיל שם באקספלורטורי של 200,000 דולר ולגדול עם ההצלחה. אין תמלוגים, אין מגבלות IP, אין מגבלות ייצור, ויש סטמפה של ארצות הברית שגם יכולה להפוך להיות לקוח בהמשך הדרך. Private Foundations, דבר אחרון, באמת, עוד בקצרה, סליחה, אלא. Private Foundations, אנחנו הרבה זמן מנסים למפות את ה-Private Foundations שמגיעים לארץ. יש אחת שהיא מפורסמת, דווקא מאוד אוהבת את ישראל יוצא, שזה קרן מייקל ג'יי פוקס לפרקינסון, שהשברה היא חילקה, היא קיבלה 70 בקשות, וחילקה 10 גרנטים, מתוך ה-10 האלה 2 חברות היו ישראליות. כל אחת קיבלה סדר גודל של 0.5 מיליון דולר. אז אנחנו בתהליך של מיפוי, בקרוב זה יהיה באתר שלנו, יש בערך 20 שמצאנו שפונות לחברות, אבל יש כמה מאות שפונות לחברות גם בישראל, התכוונתי, ויש כמה מאות שנגישות לחוקרים מהאקדמיה גם בישראל. להרבה מכם, ליזמים, אני מניח שיש שורשים באקדמיה, ואתם גם מוציאים עבודות לאקדמיה, אז הדרך טובה להגיש את האקדמיה, ודרך זה בצורה עקיפה לקבל קצת כסף לתוך החברה. צריך פה קצת יצירתיות, אבל אפשר. בזה אני אסיים. זה הסקירה של מענקי מו"פ. תזכרו את הדוגמה של Pets and People. תיקחו את הכסף כשאתם יכולים, כשאתם בתהליך המו"פ. תדאגו למגבלות של המדען, שהן לא כאלה גדולות, כי המענקים צריכים להיות אטרקטיביים כדי להוות תמריץ. תדאגו להם אחר כך, ותיקחו את הכסף, כי יש הרבה אתגרים בדרך. תודה רבה. Thank you.
תודה רבה לבועז, אני מצטרפת להמלצות. בועז, הרים לי להנחתה, אומניבי, יש לכם בתיקים טסטימוניאל של חברות שקיבלו ייעוץ של פורום MIT. דילגתי על זה הפעם מפאת לוח הזמנים, אבל אומניבי ממש עשתה שינוי, כמו שאמר האופנובנק, שינוי של תפנית של 360 מעלות, ובא אלינו עם טכנולוגיה שהשתמשה בה בתחום אחד, תחום שהוא איכשהו קוסם ליזמים, התחום של הוליווד, אנשים חושבים תקציבי ענק, הם בטח מלאים טכנולוגיות, האמת היא שזה לא ככה, ובמפגש של פורום MIT פשוט היו שלושה יועצים שפשוט הצביעו כולם בכיוון אחר לגמרי, הכיוון של הדיפנס, זה רק כמו תותח, תוך חצי שנה קיבלנו מכתב תודה מאוד מובהק, וחצי שנה אחרי זה היה להם את האקסיט. אז אני מזמינה אתכם לשקול את האפשרות הזאת להיוועץ בפורום MIT ואנשים שמבינים. ואנחנו עוברים להרצאה האחרונה של הערב, הרצאה של אפי כהן הרזי, שמנהל קרן הון סיכון בשם Rainbow Medical. הוא ידבר על, בעצם על שיקולי השקעה של משקיעים בהון סיכון, איך נראה תהליך הבחינה של חברות שבאות להשקעה. אפי מכהן גם בנוסף להיותו מנכ״ל Rainbow Medical, הוא מכהן כיושב ראש חברת קולפלנט. בעבר הוא היה מנהל בחברות ביוטק בארץ ובעולם. בבקשה, אפי. תודה רבה. ואני אסדר לך את הפרזנטציה. תודה רבה לפורום ולאלה על ההזמנה. שמח להיות פה איתכם. המטרה שלי הערב היא לשתף אתכם בשני דברים. אחד זה מה זה Rainbow Medical, שזה גוף חדש, חברת השקעות, החזקות פרטית. והדבר השני זה על בסיס הניסיון שלי, פשוט לשתף אתכם לטובת היזמים החדשים או היזמים שבדרך, איך אפשר להיערך וצריך להיערך לגיוס כסף בשלבים השונים. אז אני אתחיל בתיאור קצר של מה זה Rainbow Medical, לידיעתכם הכללית, אז שתדעו לעשות זה בקצרה. אחרי זה נדבר קצת על מקורות, אילה דיברה על זה בהרצאתה, על מקורות אפשריים, ועל מה המגמות כרגע בשוק של גיוס הון בכלל, כפי שאני רואה את זה, ותזכרו, מדובר פה בראייה יחסית סובייקטיבית, לא משנה כמה גודל הראייה שלי, או הזווית, קשת הראייה שלי, קשת הכיסוי, עדיין יש כיוונים אחרים ודברים אחרים. בכל מקרה, אחרי זה עיקר הפוקוס יהיה על הקריטריונים שלפיהם בוחנים השקעה ואלמנטים שם, ודבר אחרון יהיה איזו רשימה. הכוונה היא לתת איזשהו מין laundry list שצריך לקחת בחשבון, והדבר הכי חשוב זה להיות גמישים בתפיסה ולהסתכל על האתגר שעומד בפני המגייס ולהתאים את החבילה שמכינים לטובת הזה, כך שיוצא מצב שכל פעם פגישה נראית אחרת, המסרים בפגישה רלוונטיים לאודיאנס, לקהל המקשיב. אז כמו שאמרתי, Rainbow Medical היא חברת השקעות פרטית שמטרתה להקים חברות ולקדם אותם ולפתח אותם על בסיס טכנולוגיות של יוסי גרוס. והסיפור הוא סיפור מאוד פשוט. יוסי גרוס יזם סדרתי מאוד מצליח, מאוד יצירתי, ששמו ידוע ברחבי העולם ובארץ כמובן מספר רב של חברות. יוסי מחזיק פול גדול מאוד של טכנולוגיות שהוא המציא, שהוא הקים בעבר מספר חברות שאני אראה איזה שקף שמציין חלק מהם, אבל עדיין יש לו פול די גדול של חברות שהוא עוד לא הקים. ואז ליאון רקנאטי, המנכ״ל והבעלים של חברת גלנרוק, חברת השקעות פרטית שמושקעת בחברות של יוסי, אמר לו, בוא ניקח את כל הטכנולוגיות האלה שיש לך, ובמקום להקים חברה כל שנה או משהו כזה, בוא נעשה איזו יחידה מתמחה שלוקחת את החברות האלה, מקימה אותם מהר, משקיעה בהם כסף, מריצה אותם על בסיס כל הידע המצרפי של גלנרוק, של יוסי, ועכשיו גם שלי, ואני הצטרפתי. והרעיון היה בהתחלה להקים קרן השקעות בצורת קרן VC, אחר כך החלטנו לעשות את זה בצורת חברת השקעות. זאת אומרת, מדובר פה בחברת השקעות שהיא משקיעה בטכנולוגיות שהן בבעלות שלה, והשותפים בחברה הזאת זה ליאון רקנאטי, חברת גלנרוק, יוסי גרוס ואנוכי. למעשה מדובר בחברת השקעות פרטית, חברת החזקות. ההחזקות שלנו בחברות שנקים ומקימים, יש לנו כרגע 6 חברות מתוך כ-20 טכנולוגיות שעליהן נקים את החברות.
הכוונה היא להקים את זה בשלב ההקמה, זאת אומרת בסיד, להשקיע, אנחנו משקיעים את הכסף להגיע ל-proof of concept, 400, 300, 500 אלף דולר, כמה שצריך, מגיעים למצב הזה, ואז מזמינים משקיעים אחרים להצטרף ב-A-Round ולהצטרף אלינו. מדובר תמיד בטכנולוגיות שהן מטפלות, הן טיפוליות, הן לא דיאגנוסטיות, הן לא מודדות, הן לא מוניטורינג. מדובר במערכות שיש להן מסלול רגולטורי די ברור. הכוונה שלנו היא להבדיל מקרן VC, שאותה אי אפשר להנפיק, ויש לה אורך חיים קבוע, אצלנו זה Evergreen, ואנחנו מתכוונים להנפיק את Rainbow Medical, ולהחזיק החזקות משמעותיות בחברות לאורך הדרך, כך שאנחנו גם נשתתף בהשקעות בחברות שלנו, והכוונה היא גם להכניס פה ושם חברות נוספות מעבר לטכנולוגיות של יוסי גרוס. אנחנו מקימים מערכת מתמחה, ואין סיבה שהיא לא תשרת את המערכת. מה שאני רציתי לציין בהקשר הזה, שגלן רוק, יוסי גרוס ואנוכי, עשינו עסקאות בארץ ובעולם, ומכירים קשת גדולה מאוד של משקיעים ושל שותפים ושל חברות, והכוונה שלנו לקחת חלק מאוד פעיל באקזיטים של החברות או בשיתופי פעולה ובחתימה על הסכמים בינלאומיים לחברות אלה בהקדם האפשרי. זאת רשימה של החברות שיוסי הקים, חלקית, לא מלאה, של חברות שיוסי הקים בעבר, כל אחת מהן בתחומים מגוונים, ואני לא אכנס לזה, כל אחת מהן בשלבים שונים של ניסויים קליניים, או חלקה אחת עשתה אקזיט, ויש תוצאות יפות מאוד. אני רוצה לומר שהמודל הזה של חברת השקעות החזקות סביב יזם סדרתי, יש, לידיעתי יש רק עוד אחד כזה בקליפורניה, אני חושב שיש עוד אחד שאנחנו עוד לא הגענו אליו, אבל יש רק דבר אחד כזה או שניים נוספים בעולם בתחום של הביומד. Rainbow Medical, יש פה רשימה של מספר טכנולוגיות לא קטן, ואפשר אולי לראות, אלה חברות שכבר פועלות, שיש חברות שפועלות, אחת בתחום של הדרג דליברי, אחת בתחום של המסת שומן, בודי שייפינג, השלישית חברה ש... continuous glucose monitoring אלקטרוני ופידבק למשאבות אינסולין, פרוסטפלנט מטפלת בבעיות בפרוסטטה, אינופייס מטפלת במחלות לב, פרס ריליס מחלות לחץ דם, יש פה חברה שהיא בהקמה כרגע, לא בארץ, על טכנולוגיה שלנו, לנושא של הפחתת טיפול, מניעת תופעות לוואי של טיפולים כימותרפיים. אז Rainbow Medical מתעסקת, זה לא כמו VC שמשקיע, שקודם כל מגייס את הכסף ואחר כך משקיע, מחפש השקעות. אצלנו הפול של השקעות של טכנולוגיות הוא ידוע ברובו מראש, וכל הפטנטים של יוסי גרוס הם פטנטים שייכנסו לבעלות, העתידיים, הם ייכנסו לבעלות של Rainbow Medical, וכרגע כבר נרשמים פטנטים נוספים. אנחנו מדברים על, כמו שאמרתי, טכנולוגיות מאוד מעניינות, אטרקטיביות, לשוק גדול מאוד, ואנחנו נהיה מעורבים היטב בחברות, ברמה האופרטיבית, מהקמה ועד האקזיט, ויהיה מקום לחברות שהן לא בהכרח טכנולוגיות של יוסי גרוס. אז זה הכי קצר שאפשר על Rainbow Medical, חושב שזה רעיון יפה מאוד, כמובן זו הסיבה שהצטרפתי. יוסי וליאון ריקנטי קראו לי, הצטרפתי, הקמנו את החברה לפני מספר חודשים, גייסנו כסף, ואנחנו מריצים את החברות האלה, ממשיכים לגייס, ומתחילים לצאת ב-A-Round כבר לחברות, לשלוש מתוך החברות שציינתי, החברות הפעילות. זה עוזר לדעת שיש גוף כזה, ויכולים לגשת ו... להיעזר בניסיון ובידע שנצבר פה. וכמו שאני... אנחנו עושים את זה, נעשה את זה, וגם בהפסקה פנו אליי והזמנתי אנשים לבוא ולדבר איתי ולתת ייעוץ חינם. כך שפרצת לדלת פתוחה, בסוף ההרצאה התכוונתי לבוא ולומר שאתם מוזמנים כיזמים צעירים לבוא ולהתייעץ ללא תשלום ונשתדל לעזור לכם. עכשיו, לא מעט יזמים יודעים שכשבאים אליי
ומבקשים עצה או רעיון, אז הדלת פתוחה בדרך כלל. אם העברית שלי תקינה, אז אני חושב שזה היה ברור, אבל אם זה לא היה תקין, אז אני מצטער, אז אני שמח, תודה רבה שהוספת כאן. אלה ציינה בשקף שלה את המקורות מימון, ואני לא אכנס לזה, אבל אני רוצה לציין כמה דברים. תראו, מצב שוק ההון הוא לא טוב. יש הרבה כסף, הכסף לא זמין. אנשים, בעיקר בביומד, לא אוהבים להשקיע עכשיו, ממתינים, כמו בבורסה, לא רוצים להיכנס, השוק במגמת ירידה, נורא קשה לגייס כסף. יש פה שני שקפים, ומי שרוצה לברר על המגמות, אני חושב שכרגע המגמות לא כל כך משנה, אבל חשוב להבין, בתקופה הקרובה, בחודשים הקרובים, מי שרוצה לגייס כסף, ייתקל באתגרים יותר גדולים מאשר אלה שניסו לגייס כסף לפני שנה, ב-2004-2005, בעיקר 2005-2006, היו שנים קלות מאוד יחסית לגיוס כסף. כרגע המצב קשה, והמצב קשה גם מצד ה-VCs. תיאר בפני את זה מנהל חברת השקעות גדולה מאוד מניו יורק, הוא אמר, תראה, מדובר בנהר, שהמים בנהר הראשי מזינים נחלים וזרמים וסטרימס בכיוונים שונים, וכשאין מים מלמעלה, כל אלה שניזונים מהנהר הזה סובלים ומושפעים, ויש גבים מסוימים שאפילו מתייבשים, ונחלים שהופכים לנחל אכזב. זה המצב, ואנשים שחשבו שהם יסגרו קרן בארצות הברית של 300 מיליון דולר בשישה חודשים, סוגרים 100 מיליון דולר ראשונים בשנה. עכשיו, אני לא יודע אם זה מדבר אליכם, אבל זה דברים שאני שומע ורואה. לוקח יותר זמן לסגור קרנות, לוקח זמן יותר לבצע השקעות, וחברות השקעה לוקחים לעצמם יותר זמן כדי לבצע את ההשקעות. וזה מאוד משפיע על היכולת לקדם טכנולוגיות. אנשים רוצים חברות עם תמונה בהירה יותר, ברורה יותר, על הביזנס, על המוצר, לא מספיק טכנולוגיה מעניינת, טכנולוגיה מעניינת כבר לא מעניינת. מה שאני שומע שאומרים, שמחפשים דברים שהם disruptive, זה המילה המקובלת שם, דברים שהם פורצי דרך, לאו דווקא me too או איזה development של משהו, אלא דברים שהם דברים משמעותיים. מדברים על פוקוס ועל הקטנה ועל קודם כל לטפל באקסיטים. כמו שאתם יודעים, לקרן יש אורך חיים והם צריכים את הזמן שלהם כדי לצאת לאקסיט, וככל שהחיים של הקרן קרבים לקיצם, הם לוחצים על האקסיט. אבל בסך הכל מחפשים אנשים עם ידע והניסיון, ומדובר באנשים. בסופו של דבר, הצוות שנפגש איתכם כדי להחליט על השקעה, רואה מול... זה אנשים שנפגשים עם אנשים, והכימיה מדברת המון. אז מהם הדברים, מהם הקריטריונים שלפיהם מבצעים השקעות, או לפיהם בוחנים השקעות? אז הרביעייה הראשונה שנמצאת בצד ימין שלי או שמאל שלכם, היא הרביעייה החשובה, הכבדה, המשמעותית, אבל גם הרביעייה הימנית היא רביעייה משמעותית, כמובן. לכל גוף שמקשיב לכם יש את האוריינטציה שלו. אם אתם נפגשים עם איש כספים של הארגון, אין טעם להיכנס לתוך הדאטה וכל המדע. אם אתם יושבים שם ויש בפניכם שישה, שבעה אנשים, אז יעשו לכם קרוס אקזמיניישן של כל התחומים ותצטרכו להיות מוכנים לכל השאלות. אחת ההצעות שאני רוצה להציע, דבר שעבד טוב עבורי, כאשר מתחילים לגשת לגיוס כסף, ללכת קודם כל, כאשר אתם ממפים ממי אתם רוצים, יש לכם רשימה, תלכו קודם למספר קטן של מקשיבים ידידותיים, תעבירו איתם את כל המצגת, את כל החומר, תקבלו מהם פידבקים, שאלות, לפי זה תשנו את המצגות שלכם, תעדכנו אותם, ואז תקשו לסבב הבא. אל תלכו ישר לכבדים, למשמעותיים עבורכם, לפי בחירה שלכם, כמצגות ראשונות. תצברו ניסיון, זה מתבטא בביטחון שלכם, בשליטה שלכם בחומר, אל תלכו מיד למשמעותיים ביותר. את המשמעותיים ביותר תשמרו למספר 7, 8, 9 ועלה. לגבי טכנולוגיה, הדבר הראשון שמשקיע מחפש זה משהו מעניין, משהו חדשני, עד כמה זה יצירתי, עד כמה זה נשמע להם באמת רציני.
הדבר השני, הם רוצים לדעת שלא כל אחד אפשר, יכול מחר להעתיק את זה, לא משנה, IP, כן IP. בהרבה מקרים, בעיקר במדיקל דיווייסס, נורא קל להעתיק ולעשות שינויים פטנטים, זה לא כמו בתרופות. במדיקל דיווייסס צריך לראות שיש שם איזשהו ידע, איזשהו barrier to entry, שהוא מאוד חשוב. בהקשר של המוצר עצמו, ככל שהמוצר מתוחכם, לפעמים נורא קשה לפתח אותו, אז זה משפיע על הזמן, אז הם מסתכלים על זה, דבר מאוד חשוב, מסתכלים על עד כמה הוא באמת עוזר, האם הוא בסך הכל מחליף משהו קיים, או שהוא באמת עזרה חדשה למשתמשים. ועוד דבר, כאשר מדובר על פריצת דרך מסוימת, על שבירה, אחת הבעיות, למשל, שהרבה אנשים נתקלים בה, אני רק לא מזמן דיברתי עם מנכ״ל של חברה, שבכל הערכה שלהם הם לא לקחו בחשבון מצב שהאורתופדים שמשתמשים בטכנולוגיה לא ידעו לעשות את זה, ולקח הרבה יותר זמן. באורתופדים בארץ עובדים בדרך מסוימת, האורתופדים בארצות הברית עובדים בדרך אחרת, והם לא לקחו את זה בחשבון, וזה דפק את המוצר, המוצר לא קיבל אישור כתוצאה מזה. לגבי השוק, הדבר השני שמאוד משפיע, שוק גדול זה שוק אטרקטיבי, אבל לא תמיד שוק גדול הוא קל. שוק גדול הוא, יש בו הרבה משחקנים, הוא מאוד קשה, יש בו הרבה פטנטים, הוא אטרקטיבי לכולם, אז זה משחק כחרב פיפיות, וכדאי מאוד להסתכל על העתיד, איך השוק ייראה. תקראו סקרי ספרות, תשתמשו בספרות המקובלת, תקנו דוחות של אנליסטים על הנושאים שהם מעניינים. זה עולה 2,000, 1,000, 2,000, 3,000 דולר, לפעמים 4,000, זה שווה את המחיר. חברה שאני מנהל כרגע, רכשנו עבורה שנה דוחות בערך 12,000 דולר, זה הצדיק, לדעתי, זה הצדיק את זה יפה מאוד. כל המידע מהדוחות האלה עזר לנו לסגור סבב גיוס של מספר מיליוני דולרים שם. יש פה בעניין השוק, total available market, יש פה כמה מושגים שכדאי להיות מוכנים עליהם לגבי, ביחס לסך הכל השוק, הפוטנציאל של השוק, הריאליסטיק available market וכל מה שקשור בזה. רוצים לראות שאתם מפוקסים, יש לכם טכנולוגיה, אל דברו על 18 אפליקציות, דברו על אפליקציה אחת, דברו על מוצר אחד, ואנשים רוצים לראות שיש לכם פוקוס, ולא שאפשר לעשות את זה ואת זה ואת זה. בסופו של דבר לא כל כך מבינים מה בדיוק אתם רוצים לעשות. תתייחסו לנושא של reimbursement, זה נושא מאוד משמעותי לגבי השוק האמריקאי, וטכנולוגיה זה פחות הולך, מוצרים ועסקים זה מאוד חשוב. סליחה. הדבר השלישי שאני מזכיר, והוא לדעתי מאוד מאוד חשוב, זה הצוות שיושב מולם, איך הצוות בנוי. אנשים, כמו שאמרתי, עושים עסקים עם אנשים, העיניים, הקשר, הכימיה מאוד משפיעים, צריך לקחת את זה בחשבון. מחפשים תערובת נכונה של ניסיון וידע שבאים עם החבילה, זה מקל על ההשקעה. לא רוצים להיות הגננת של החברה, רוצים לראות שהצוות יכול לנהל את זה לבד. תהיו נכונים, במידה ו-VC בא ואומר לכם, או משקיע בא ואומר לכם, כן, אבל אני רוצה להביא מישהו וזה, תהיו נכונים לקבל את זה. אחת הבעיות בהרבה מקרים זה שהיזם או המדען מנסה ככה תפקיד מפתח והוא הופך להיות ה-CEO וכל מיני דברים כאלה. זה יכול להיות מכשלה בחלק מהמקרים, כי לא כל מדען הוא CEO טוב ולא כל CEO טוב הוא מדען טוב, וצריך לפעמים למזג. צריך לראות שהצוות הוא צוות שהוא מרשים, שהוא עובר טוב, שיש לו את הכישורים הנכונים, שלא מדברים על גיוס, כמו שרשמתי פה, קינגדום או אימפריה של 25-80 אנשים בשנה הראשונה, לא יודע. אם יש לזה הסבר, בסדר, אם לא, אז אל תראו בזבוז יותר מדי מהר, יותר מדי בלוח זמנים קצר. תשתמשו ביועצים, ואיפה שאפשר, זה עוזר, זה חוסך זמן. הניסיון של שנים שמביאים יועצים בתחומים מסוימים יכולים לקצר לכם הרבה הרבה זמן ולהיות שווים את הכסף שהם משלמים. וצריך לעשות את זה בדבר שדובר עליו לא מעט הערב, אילן הזכיר את זה, אז אני לא אפרט יותר מדי, אבל הקריטריון המשמעותי ביותר לחברה זה IP. למעשה, אתם תראו בשקף האחרון שאני מדבר על value, איך עושים ולואציה לחברה, זה למעשה מה ה-value של ה-IP שלכם, מה השווי של ה-IP, עד כמה הוא חזק, עד כמה הוא משמעותי. דרך זה
המשקיעים בודקים את זה ורואים איזה סוג של ידע יש פה, איזה שוק, למשל בשוק IP צפוף מאוד, ייקח הרבה יותר זמן לעשות due diligence על ה-IP שלכם, ובמקרים מסוימים המשקיע יבקש כסף שהוא יוכל לזכות את עצמו מההשקעה של 15, 20, 30 אלף דולר שהוא ישלם לאורך פטנטים אמריקאי לבדוק את הפטנט שלכם. ואז מגיע רגע שאתם צריכים לדבר על הדאטה ולהציג את הדאטה שיהיה ערוך כהלכה, להראות שזה עובד, להראות שזה עובד לא בניסוי אחד, אלא במספר ניסויים, במספר זוויות, לתקוף את זה מכמה כיוונים ולהראות בדאטה בצורה מאוד מסובכת מה הבעיה שאתם מדברים עליה ואיך הפתרון שלכם אכן פותר את הבעיה בעזרת ניסויים שהראיתם שזה עובד. זה נורא, נורא חשוב להראות את הדאטה הזה בצורה מסודרת, בצורה ברורה. לדבר קצת על להראות שניתן לייצר את הדבר הזה בעלות, שניתן גם למכור את זה. אם יש לכם פרוטוטייפ להראות, זה פנטסטי. להתייחס המון לדאטה, לליטרצ'ר, זה נורא חשוב. המשקיעים המתוחכמים מעוניינים לראות שבצוות, והצוות עשה איזה עבודת תחקיר, וגם יודע מה הצדקדים, מה החולשים. אז לעשות איזה SWOT analysis, זה מאוד עוזר לראש אשר אתם יוצרים, וגם להבנה שלכם על הטכנולוגיה, על היכולות. בנושא התוכנית הפעולה, איך בנויה החברה, מי הבעלים, כמה בעלי מניות כבר יש שם, יכול להיות שיש שם כבר איזה 25 שכנים וחברים, אז זה קצת יפחיד את זה, יש כל מיני חוקים שחלים על זה, אז צריך לראות מי, איזה החזקה יש למי, כמה כסף, כל מיני דברים שצריך לקחת בחשבון לגבי המבנה המשפטי, האם קיימת חברה כבר או שעוד לא הוקמה חברה, ועוד מספר שאלות סביב הדבר הזה. לגבי התוכנית צריך לזכור שיהיו שם יעדים שמצדיקים את כמות הכסף שאתם רוצים לגייס. זאת אומרת, חייבים להיות אבני דרך מסוימים ותוכנית שאומרת, אם אני מגייס עכשיו כך וכך, אני אוכל להגיע להישגים כאלה וכאלה שיעזרו לי לעשות את הגיוס הבא. צריך שיהיה קשר ברור בין כמות הכסף שאתם מבקשים, כדי שיהיה לכם להגיע עד להישגים האלה, פלוס עוד 6-8 חודשים של פעילות כדי לגייס את הסבב הבא. אני מסתכל לראות אם יש פה דברים מאוד מעניינים, רק מפאת הזמן. חשוב לראות, הרבה פעמים שואלים, מתי תהיו פעם ראשונה בבני אדם? לא מתי תהיו בשוק, מתי הכי מהר אתה יכול להיות בבני אדם? להיות הכי מהר בבני אדם זה לא בהכרח בארצות הברית, זה יכול להיות במודל באירופה או בארץ או אפילו בהודו, יש המון פשיטות ודרכים לעשות זה מהר. המודל הכי טוב זה מודל בן אדם, וברגע שאפשר להיכנס לבן אדם, שימו את זה בעדיפות, כנסו לבן אדם. לגבי תקציבים, תעשו תקציבים ריאליסטיים, ומעבר לתקציב ארוך טווח שהוא לא כל כך חיוני, אבל הוא עוזר להראות את ההבנה שלכם, תתייעצו או תעזרו באנשי כספים שיעזרו לכם לבנות תקציבים שיראו מקצועיים, שיראו עם חשיבה לפי תבניות שמכסות את כל הדברים. אם אתם מראים תקציבים בומבסטיים זה מרתיע, אם אתם מראים תקציב נמוך מאוד מיד רואים את החורים ואת כל הדברים שלא חשבתם עליהם. תעשו עבודה יסודית גם כאן. אחת השאלות שהרבה פעמים שואלים, האם ניתן לייצר את המוצר הזה בסקאלה גדולה, וסקלביליטי זה דבר שגם כן עולים עליו. כל הנושא של התוכנית הרגולטורית, תראו שאתם מבינים מה הדרישות הרגולטוריות ואיך אתם רואים את התהליך הרגולטורי שדרכו יקבל המוצר אישור. והדבר האחרון, הנושא של הוולואציה, למעשה כמו שאמרתי מקודם, VC חכם או משקיע חכם צריך להסתכל קודם כל על הפטנט ולתת לעצמו איזה תג מחיר כמה שווה הפטנט הזה בים הפטנטים הקיים. זה הניסיון שלי. בוולואציה צריך להסתכל על כמות הכסף. אם אתם דואגים יותר מדי לעניין של דילול, אתם יכולים לגרום לעצמכם בעיה, לא תגייסו מספיק כסף, לא תגיעו למיילסטון משמעותי, תישארו בלי כסף בגיוס הבא, תאכלו אותה, זה מסובך. אבל דבר אחד אני יכול לומר לכם, בכל השלבים הראשונים, וולואציה, מבחינת היזמים צריך להיות הדבר האחרון שצריך לדאוג עליו. לא צריך לעשות, לפספס השקעה בגלל וולואציה. זה תהיה טעות לפספס השקעה בגלל וולואציה.
הדבר השני שאני יכול לומר לכם, זה תגייסו כסף בהקשר הזה, סליחה? וצריך להתייחס לשני דברים שמשקיעים מדברים עליהם, אחד זה fully diluted basis, אני לא רוצה להיכנס לפירוט של מה הכוונה, אבל אם יש צורך תתקשרו אליי, פרטי ההתקשרות אליי מצויים במצגת, והמצגת נמצאת באתר של ה-MIT Forum. בכל מקרה, צריך לקחת בחשבון, כשמשקיעים רוצים, אז ההסכם השקעה שמציעים לכם זה on a fully diluted basis, מה שמממש כל מיני דברים לתוך זה, כולל אופציות וכולי. אז תכניסו אופציות את כל הדברים מראש. Comparables, אחד הדברים שיכולים לחזק את העמדה שלכם, זה אם תראו למשקיע שהיו דברים מעולם, וחברה גייסה בסכום כזה, בשלב כזה, ועשתה אקסיט כזה. אחד הדברים הכי חשובים שמשקיע רואה, זה נאמר שאני אשים את הכסף בוולואציה הזאת. מה צריך לקרות, למה אני צריך להאמין כמשקיע, כדי שהכסף שלי ישווה הרבה יותר בעתיד. והוא עושה את החישובים האלה, לפעמים חברה קופצת בוולואציה גבוהה מדי, מוקדם מדי, והמשקיע יודע מיד שלא ייתכן שחברה שנכנסת לניסויים, תנסה לגייס לפי 70-80 אלף, 80 מיליון דולר. זה בעיה. צריך לראות שהשלבים הם בטווחים המקובלים בכל פעם שמתעסקים בתחום מסוים. ויש לזה בנצ'מארקס. אנשים כבר לא מסתכלים רק על, טוב, זה לא רק עכשיו, תמיד, אבל אנשים לא מסתכלים רק על מכפילים של כמה יצאתי על הכסף, X3, X5, X10, כמו שהוזכר פה, מסתכלים גם על כמה זמן לקח להגיע לשם, או תוך כמה זמן זה יקרה, וזה מתבטא בחישובי internal rate of return, ובאמת צריך להשאיר את עניין הוולואציה כגורם אחרון לדון בו, לא להיכנס לזה מוקדם מדי, להשאיר את זה רק לסוף, ובדרך כלל גם ה-VCs ישאירו את זה רק לסוף. אז לסיכום, אני ריכזתי פה איזה 10 נקודות ששווה לזכור אותן כאשר הולכים לגייס כסף, וזה שאנשים מחפשים דברים חדשניים, ולהראות שזה חדשני דרך דאטה, זה מאוד חשוב, להסתכל ולראות שעונים על צורך אמיתי בשוק, שהצוות יהיה צוות הולם לאתגר, לעשות תוכנית ריאלית לא אופטימיסטית מדי, ריאלית נוטה לאופטימיסטית, צריך לראות שאתם יזם ובדרך כלל טיפוס אופטימיסט, לגייס כסף כמה שרק אפשר, מתי שרק אפשר, אף פעם לא לגייס לפחות מאשר שנתיים, אף פעם לא לגייס לפחות מאשר שנתיים, זה לא כל כך חכם בתחום שלנו, זה סיכון לגייס לפחות משנתיים. אמרתי שוולואציה צריך להיות הדבר האחרון שמתעסקים בו ודואגים לגביו, איכן שאפשר להשתמש בגרנטס ובמענקים, זה לא מדלל, זה מצוין, תשתמשו בזה, לא בלהיכנס להוצאות גדולות מדי בשלב יותר מדי מוקדם, תמיד להיות מוכנים לדיו דיליג'נט, לזכור מהיום הראשון, להיעזר באיזה עורך דין טוב, להכין מסמכי התאגדות, להיעזר באיזה הנהלת חשבונות מסודרת, שיהיו לכם דברים מסודרים, אנשים מגיעים בדיו דיליג'נס לשאלות על פיננסים ועל מסמכי התאגדות, וזה פתאום רואים שחסרים מסמכים, ברגע האחרון השקעות יורדות לטמיון, מכיוון שאנשים לא מטפלים בדברים האלה נכון, היו דברים אצלי לפחות, אני מכיר לפחות מקרה אחד, שקשר בין משקיע ליזם נותק, משום שהיזם לא הצליח ליצור בזמן מספיק, שישמור את העניין של המשקיע, מסמכים חשובים לגבי החברה. תמיד לתכנן תוכנית חלופית לכל סיטואציה, עד שהכל לא נסגר ונחתם, עד שהכסף לא בבנק, עם משקיעים, לא לוותר על אף אחד מהאלטרנטיבות שפיתחתם. תמשיכו לפתח ולקיים אלטרנטיבות כל הזמן, כל הזמן, עד שהכסף בבנק. גם אחרי זה, בבקשה, יש פה הרבה אנשים עם ניסיון, אני בסך הכל מנסה בזמן קצר מאוד לנסות לשתף אתכם בניסיון של הרבה זמן, הרבה שנים. תראה, נו שופ זה דבר שבחלק מהמקרים רוצים אותו, בחלק מהמקרים, אם אתה רוצה לגייס יותר מאשר ממשקיע אחד, הוא חייב לאפשר לך להמשיך לדבר עם עוד משקיעים כדי להשלים את הכמות של הסיבוב.
כמשקיע אני ארצה נו שופ, אבל תלוי לאיזה תקופה. סביר 45 יום, 60 יום מקסימום, והשאלה מה ההגדרה של נו שופ. זה לא אומר שאסור לך לדבר על הפרויקט שלך עם אף אחד מרגע שחתמת על נו שופ. יכול לדבר, תלוי מה אתה אומר ומה אתה מציע. אל תיכנס לעבירה על החוק, כי ברגע שחתמת על הסכם, אז ההסכם זה מחייב. אבל יש הרבה אפשרויות לשמור את הקשר עם משקיעים פוטנציאליים ואת העניין שלהם, וזה הליכה על חבל דק, אין ספק. דבר הכי חשוב, כמו שאמרתי, זה להיות אופטימיים, ליהנות ממה שאתם עושים, להראות שאתם נהנים מזה, וזה חלק חשוב בהחלטה של המשקיעים על בחירת היזמים שעליהם הם שמים את הכסף. תודה רבה לכם. תודה רבה לאפי. אנחנו הבטחנו לסיים בשמונה וחצי, ואולם אני יודעת שיש כאן הרבה אנשים שרוצים לשאול כמה שאלות. אז אני מזמינה את המרצים לשולחן, ומי שמעוניין להישאר לשמוע 10 דקות של שאלות ותשובות, יישאר וישמע 10 שאלות של שאלות ותשובות. יש שאלות? אין שאלות. יש שאלות? פעם ראשונה? פעם שנייה? פעם שלישית? שאלה. אוקיי, שאלה לנושא הגרנטס. בתור אחד שבא מהאקדמיה, ממעבדת מחקר,